התורה אומרת לנו שעם ישראל ירדו למצרים ב-70 נפש. יעקב, בנותיו, קלותיו, הנכדים, כולם ביחד, סך הכל הגיעו למצרים 70 איש. 70 איש, יוסף הצדיק, ראה שהאחים שלו, האבא, כולם מגיעים למצרים, הוא דאג להם שיהיה להם איזה מקום כמין גטו, כמין חממה, משהו, מקום סגור, שלא יתבוללו בין העמים. אמר לפרעה, תן לי בקשה את ארץ גושן. זה כבר מאז ומתמיד היה, כבר מאז היה, עם ישראל בגלות, תמיד נמצאים באזורים שהם כולם ביחד. כמו לדוגמה פה בווינה, לדוגמה, הרובע השני, בצירק שני, בצירק 20, בצירק הראשון. אתה רואה ששם זה מקומות ששם כל היהודים גרים ביחד באותו מקום. או באמריקה יש לך את קווינס, את ברוקלין, בלונדון יש לך את גולדנס גרין, מנצ'סטר, ויש, תמיד אתה רואה בכל מקום בעולם. היהודים הם כולם חיים כמעט באותה שכונה, שכונת היהודים. כל זה, כדי שלא נגיע להתבוללות. אז יוסף דאג ואמר, אני רוצה בבקשה, ביקש מפרעה, תן לי בבקשה את ארץ גושן, שם במקום בשביל המשפחה שלי. מה הגודל של ארץ גושן? לא כתוב. מה השטח שלה? לא כתוב. מה שכן, אנחנו ידוע לנו, שמבחינה נימוסית, כשבן אדם בא לבקש טובה ממישהו, הוא לא מבקש טובה יותר מכפי הצורך. זאת אומרת, 70 איש, אני צריך שטח ל-70 איש, אני לא אבקש שטח יותר גדול משל 70 איש. זאת אומרת, השטח של ארץ גושן היה משהו כמו, נגיד, שכונה קטנה, ממש שכונה קטנה, ששם אתה יכול להכניס 70 איש. כתוב שיעקב אבינו לא מת עד שראה 60 ריבו מצאצאיו. זאת אומרת, יעקב אבינו חי, הוא לא נפטר עד שלא ראה 600,000 איש מהצאצאים שלו, וכולם כולם חיו בארץ גושן. לא רק זה, כתוב שהשיעבוד במצרים התחיל רק אחרי שמת האחרון שבשבטים. בימות יוסף וכל אחד וכל הדור ההוא, ואז אחרי זה התחיל השיעבוד. אז רק אחרי שמת האחרון שבשבטים, רק אז אחרי זה עם ישראל יצאו מארץ גושן והתחילו למלות את כל ארץ מצרים. אבל פה נשאלת השאלה, איך ריבונו של עולם, אתה יכול להכניס 600,000 איש למקום קטן שיחסים בו רק 70 איש? אם ניקח סתם לדוגמה, ניקח את האצטדיון בכל מקום שהוא. מקום קטן כמו האצטדיון שבו אתה יכול בשופי להכניס 70 איש, מקום ל-70 איש, לעשות לך 70 בתים, יכולים להיכנס לשם. תנסה להכניס לשם 600,000 איש, עזוב 600,000, 100,000, 10,000, 1,000 איש למקום שרק 70 איש ייכנסו. איך אתה יכול להכניס 600,000 איש? אלא כאן יש לנו מסר גדול. אומרים חז"ל במסכת סנהדרין בדף זין, כשיש אהבה גדולה בין בעל לאישה, אז אפילו על חוד הסכין יש מקום לשניהם. יש מקום לשניהם לישון אפילו על חוד הסכין. כשיש אהבה בין בעל לאישה, אז אין מקום למקום. זאת אומרת, המקום זה לא, אין לו תפקיד בכלל. אפילו על חוד הסכין יש מקום לשניהם. אבל כשהאהבה לא גדולה בין בעל לאישה, כשאין אהבה בין בעל לאישה, אומרת הגמרא, גם מיטה גדולה של 60 אמה לא מספיקה בשבילהם. 60 אמה, 30 מטר. מיטה של 30 מטר זה לא מספיק. לא, לא, רגע, זה הגמול שלי, זה הגמול שלך, לא מספיק. זאת אומרת, כשיש אהבה, אז המקום ביחד, גם כשאין מקום, יש מקום. גם הגמרא בסנהדרין בדף כ', הגמרא אומרת, יש את הפסוק שכולנו מכירים אותו, שקר החן והבל היופי, אישה יראת השם ותתעלל. אומרים חז"ל, שקר החן זה דורו של משה רבנו. משה רבנו קיבל את התורה, תורה כזאת שהכל בא בשופי והכל זה, זה שקר, זה, זה. אין לזה טעם, אין לזה משמעות. הבל היופי, דורו של יהושע בן נון. יהושע בן נון נכנסו לארץ. אלא אישה יראת השם ותתעלל, זה דורו של רבי יהודה בר אלעאי. מה יצא ברבי יהודה בר אלעאי? היו 6 תלמידים מתכסים בשמיכה אחת.
שישה תלמידים מתכסים בשמיכה אחת, וכך למדו תורה. שאלת השאלה, איך זה שישה תלמידים מתכסים בשמיכה אחת? הרי זה מספיק רק לבן אדם אחד. ולכולם היה חם. איך לכולם יהיה חם? כשאני לוקח ודואג להתכסות בעצמי בשמיכה, לכולם יהיה קר. כי עכשיו זה אני, עוד דקה זה החבר, ואחרי זה זה השלישי. אבל כשאני דואג לחסות את החבר, אני לא בשבילי, השמיכה, נותן אותה לחבר. והחבר לחבר, והוא להוא, ככה לכולם יהיה חם. זאת אומרת, כשאני דואג לעצמי, התורה הזאת, נקרא לזה תורה אגואיסטית, זה דורו של משה, דורו של יהושע, כשאני דואג רק לעצמי, כשאני יש לי את השפע והכל, אבל אני דואג לעצמי, זה שקר החיים והבל היופי. מתי זה יראת השם ותתהלל? זה כשאני דואג גם כן לאחר. אז יראת השם ותתהלל, כשיעקב אבינו היה חי, אפילו על חוד הסכין, היה מקום, במקום קטן של 70 נפש, היה מקום לכולם. עדיין, כשהשבטים עוד היו חיים, כשיעקב מת, והשבטים עדיין היו חיים, עדיין ידעו, יש לנו את שבט ראובן, שבט שמעון, לוי, יהודה, יששכר, כל אחד היה לו את המנהיג, את הראש שלו. ברגע שיש את המנהיג ואת הראש של כל שבט, עדיין יש אהבה ואחווה, וכולם אוהבים זה את זה. אבל ברגע שמתו גם כן, נפטרו גם כן השבטים הקדושים, לא היו ראשים. כל אחד היה ראש לעצמו. ואז כשכל אחד ראש לעצמו, פה מתחיל כבר אחרי זה, כל אחד, זה המקום שלי, זה השטח שלי, ואז התחילו לפוץ ולצאת. זה מזכיר גם את המדרש על רבי יהושע בן לוי, שפעם רבי יהושע בן לוי הלך עם אליהו הנביא, והגיעו למקום שכיבדו אותם, ואחרי זה הגיעו למקום שלא כיבדו אותם. אז במקום שכיבדו אותם, אמר אליהו הנביא, רצון שיהיה לכם ראש אחד. כשבמקום שלא כיבדו אותם, אמר יהיה רצון שכל אחד ואחד יהיה ראש. שאל, תגיד לי, שכל אחד יהיה ראש זה טוב? כל אחד יהיה גדול, כל אחד יהיה ראש. אומר רבי יהושע, תדע, אומר אליהו הנביא, זו הכללה הכי גדולה. כשכל אחד ואחד הוא הראש, זה הכללה הכי גדולה. אז היה לנו בזמן השבטים, בזמן יעקב, היה ראש אחד, וכולם הלכנו אחרי הראש הזה, וכך היה מקום לכולם, והייתה אהבה ואחווה, שלום ורעות. היום, מה זה הראש שלנו היום? היום הראש שלנו זה התורה הקדושה, זה חכמי ישראל, אלו הם גדולי הדור שלנו. אז אנחנו הולכים בעקבות גדולי הדור, שומעים לכולם ונהנים כך מהחיים, ברוכים תהיו, שבת שלום.